ברוכים הבאים, אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח אתכם כאן. זה הפורום הראשון שלנו, שפתחנו לנו, לכל מי שעושה, עוברת טיפולי הפריה חוץ-גופית או לחילופין נמצאת בשלבי הריון, כדי לעזור, לתמוך ולחשוב ביחד ולהיות כאן לכל השאלות שיכולות לעלות. אז אספנו, אני חושבת, מיטב המומחים בארץ בשביל עבורכן. אז נעשה איזשהו סבב introduction כזה. אז אני אתחיל. אני דניאלה, אני בעברי אמבריולוגית קלינית, עבדתי הרבה שנים באסותא. היום אני ממנכ"לת את חברת AIVF, שזו חברה שקמה כדי לעשות אופטימיזציה לטיפולי הפריה חוץ גופית. אנחנו מפתחים פתרונות שמבוססי בינה מלאכותית כדי לעזור להקל וגם להעלות את סיכויי ההצלחה. ויחד איתי פרופסור דני זיידמן, שהוא גם מייסד ו-Chief Medical Officer, רופא ראשי, וחוץ מזה שאתם בטח כולן מכירות אותו מהיותו רופא IVF. ולצידו פרופסור אייל שיף, שאתם בטח גם כולן מכירות אותו מהיותו רופא IVF, וגם מומחה לגניקולוגיה ומילדות, ובעברו הוא היה גם מנהל המערך הגניקולוגי ומילדותי של שיבא, והם שניהם היום באסותא. איתם דוקטור שרון גבריאל, שהיא תזונאית קלינית או דיאטנית קלינית, אביב מסינגר, שייתן לנו מענה בעולמות הרפואה המשלימה, רפואה סינית ויפנית, רונה לנגר זיו, שהיא פסיכותרפיסטית, עובדת סוציאלית ועובדת הרבה מאוד עם מטופלות IVF באסותא, ותמר שוורץ ומיכל שלף, שתיהן אמבריולוגיות. אני גם חושבת הכי טובות בארץ, שיתנו מענה רחב על כל מה שקורה לעוברים ולביציות שלכם במעבדה. אז אנחנו נתחיל. הרעיון פה זה לייצר באמת איזשהו פורום אינטימי, שאפשר יהיה לשאול שאלות ככה מאוד אישיות, ואנחנו, הרצון שלנו לעשות את זה עכשיו כל שבוע, זאת אומרת כל שבוע בימי שני ב9, זה המקום שלכם לבוא ולהתייעץ ולחשוב איתנו ביחד. אז אם לא נספיק היום דברים, אפשר לגמרי להמשיך בשבוע הבא. ובשביל לתת איזשהו כזה מסגרת, אז אני אשמח, אני אבקש מפרופסור דני זיידמן ומירונה, שיתנו לנו איזושהי הקדמה של איך אנחנו מתמודדים עם לחץ תחת מצבי קיצון, בעיקר במהלך טיפולים. אז דני? אז א', אני רוצה להודות לדניאלה שעשתה את המאמץ לארגן את הפגישה הזו, ובעצם זה במענה לזה שאנחנו כמטפלים מקבלים המון שאלות ממטופלות לאור המצב. מצד אחד אומרים לנו שיש מלחמה, מצד שני מדברים על שגרת מלחמה, זה מצב מאוד מבלבל, ובעצם אחת השאלות הכי שכיחות שאנחנו נתקלים זה האם כדאי לי להפסיק את טיפולי הפריון, והאם זה יזיק לי. עכשיו, הסיבות להפסיק טיפולים הן מאוד מגוונות. יש נשים שנאלצות להפסיק את הטיפול כי הבעל במילואים והן בכלל לא יודעות אם הוא יוכל לצאת בזמן לטיפולים. יש זוגות או נשים וגברים שפשוט מפחדים בזמן הזה לצאת מהבית עם כל הזעקות והצבע האדום, וזה נראה לי לגמרי הגיוני שאנשים מעדיפים לקנן בבית ולא לרוץ לעשות טיפולים. יש גם נושא שמרחיב בפגישות האלה, זה לגבי הלחץ הנפשי, האם זה פוגע, אני אדבר על זה, אחרים פה בפורום ידברו על איך להתמודד עם זה, אבל בהחלט כולנו בלחץ, גם באופן אישי אני מרגיש את זה, ככה
אז קצרה, אין פה תשובה כן ולא, האם כן או לא לדחות את הטיפולים. אנחנו כן, אבל למדנו כמה דברים מתקופת הקורונה. אתם זוכרים, מתקופת הקורונה בכל העולם הפסיקו את הטיפולים, לא רק בישראל. ואחת השאלות שעלו זה האם נגרם נזק, במיוחד לנשים שיש להן רזרבה שחלתית נמוכה, זה יכול להיות נשים פשוט מבוגרות, או סתם נשים שיש להן מדדים שמעידים על רזרבה שחלתית נמוכה. ופה באמת קבוצה בקורנל של חוקרים החליטה לבדוק, לנסות לענות על השאלה, והם בעצם הסתכלו לכל הנשים שיש להם AMH, שזה מדד ברזרבה שחלתית נמוכה פחות מ-1.1, וגם חילקו את זה לנשים מעל גיל 40, תחת לגיל 40, ובעצם מה שהם הסתכלו, הם הסתכלו על נשים שהתחילו תוך 3 חודשים את הטיפול, והשוו אותם לנשים שבגלל כל מיני סיבות, בין היתר באותה תקופה בגלל הקורונה, התחילו את הטיפול רק אחרי חצי שנה. ולקחו קבוצה גדולה של 1,700 נשים, והמסקנה שלהם הייתה שאחוזי הריונות מאוד דומים, היה להם משהו כמו 24 ו-26 אחוז הריונות, שוב בנשים שיחסית התוצאות שלהם פחות טובות, כך שלפחות יש לנו מסקנה אחת, שוב, אין לנו מושג לכמה זמן אנחנו דוחים את הטיפולים, האם המלחמה הזאת תימשך חודש או חודשיים, אבל לפחות מה שהם הוכיחו במחקר שלהם, זה שגם לנשים עם רזרבה שחלתית נמוכה, לדחות עד חצי שנה כנראה לא עושה הבדל גדול בטיפולים. עכשיו, ברור לנו שבהחלטה אם כן או לא, תהיה החלטה אחרת אצל בחורה בת 25 מול אישה בת 44, שבתקופת הקורונה קצת האריכו את הטיפולים, את הגיל של הטיפולים, אני לא בטוח שאותו דבר יקרה עכשיו, אבל מה שאנחנו כן יכולים להגיד, שלפחות מהנתונים ממחקר אחד רציני, הם לא ראו שדחייה של עד חצי שנה שינתה את התוצאות. עכשיו, שאלה נוספת שרציתי לדבר עליה בקצרה, כי שואלים אותי את זה הרבה, זה האם לחץ פוגע בהצלחה של הטיפולים. והתשובה היא בעצם שאנחנו לא כל כך יודעים אם לענות פה כן ולא, בגלל שיש המון דברים שמשפיעים על התוצאה, ולכן קשה מאוד לבודד, קשה מאוד לעשות מחקרים שמבודדים רק את אפקט הלחץ. אנחנו יודעים שלחץ יכול להשפיע לרעה במובן זה שיכול להעלות את ההורמונים שקשורים לדחק, כמו קורטיזול, וזה יכול להשפיע על האיזון ההורמונלי שכן חשוב להצלחת הטיפולים. אנחנו גם יודעים שלחץ יכול לגרום להתכווצות של כלי דם, אולי במנגנון הזה להשפיע על זרימת הדם לרחם, אולי להשפיע על השרשה, וגם פשוט טכנית, אנשים כשהם במצבים של דחק נוטים לחיות אורח חיים לא בריא. נדבר על זה, אני מקווה, כי יש פה כמה מומחיות ממש בתחום, לגבי תזונה נכונה ופעילות גופנית, נשים שפתאום חוזרות לעשן אחרי שהרבה זמן הם לא ישנו, ופה חד משמעית יש השפעה לא טובה על הצלחת הטיפולים, ככה ש... וגם טכנית, ברגע שהאישה מפחדת לצאת מהבית וצריכה כל יומיים לעשות בדיקות, אולי תוותר על חלק מהבדיקות, אולי לא תזריק בזמן את הזריקות, גם זה יכול להשפיע לרעה. אז התשובה היא פה, כן, יש השפעה ללחץ, וכולנו מעדיפים לעשות טיפולים בזמנים רגועים. מצד שני, אנחנו לא רואים נתונים חד משמעיים שאומרים כדאי לך לדחות את הטיפולים עד שתהיי רגועה, מה גם שעצם דחיית הטיפולים גורם עוד פעם ללחץ, כן? אז גם יכול להיות שאישה שתחליט שהיא לא רוצה לעשות טיפולים כשהיא בלחץ, בעוד חצי שנה תהיה יותר בלחץ, כי היא דחתה את הטיפולים. אני חושב שכל אישה צריכה לעשות את החשבון נפש שלה, אם מתאים לה לדחות, אין שום בושה, ואין גם שום נזק בזה שאישה תדחה בכמה חודשים את הטיפולים, כך שזו בהחלט החלטה הגיונית. מצד שני חשוב להזכיר שמרפאות הפריון ממשיכות לעבוד רגיל, אתם יודעים בארץ שום דבר, בטח לא מלחמה, לא יעצור אותנו, יחידות ה-IVF, רובן ככולן מתפקדות, ממוגנות, יש להן חדרים בטוחים, אפילו על העוברים שומרים בצורה בטוחה, כך שבהחלט מי שכן מתאים לה לעשות טיפולים וכן חוששת מהדחייה, בהחלט יכולה לעשות. אז אני אשאיר כמובן את הפורום לענות על השאלה איך מפחיתים לחץ ואיך עושים את הטיפולים האלה. אז אני מחזיר את הבמה לדניאלה. את במיוט. דניאלה. סליחה,
תודה. יש פה מלא שאלות, אבל לפני זה, רונה, את רוצה להגיד כמה מילים מהזווית שלך? כן, ערב טוב. גם תודה על המפגש הזה ועל ההזמנה. מצטרפת להרבה מהדברים שפרופסור זיידמן פה אמר, הקשר בין, דווקא כאשת טיפול, הקשר בין סטרס להצלחה של טיפולי פוריות, זה קשר מאוד מאוד מורכב, ויש מאמרים ומחקרים לכאן ולכאן, וההחלטה היא באמת אישית. אני רוצה לדבר ולהדגיש את אפשרות הבחירה באמת של כל אישה. באסותא רמת החייל עובדים כמעט כרגיל, ובשאר היחידות גם כן, מי יותר, מי פחות, אבל בסך הכל, כפי שנאמר, אנחנו כבר בשגרת מלחמה. יש גם כמובן אפשרות בחירה לכל אישה לפי הנתונים האישיים שלה, רמת הסטרס שלה, המרחק מבית החולים, בן זוג או היעדר בן זוג, מערכת תמיכה, הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, כשכולנו בסוג של, באיזושהי רמה של סטרס וחרדות, כן? אז כל אחת אחרת. אנחנו רואים נשים שדווקא מגיבות טוב לעניין התפקודי הזה, לדוינג של התהליך הרפואי, הטיפולי, שדווקא זה עושה להם טוב, זה סוג של עבודה, ויש משהו שדווקא הן רוצות להמשיך, לאחז בחיים, לאחז ביצירת חיים, משהו שגם מיטיב איתם באיזשהו אופן, למרות הסטרס ועם הסטרס, ויש כאלה שבאמת מסיבות אובייקטיביות, פשוט ממש לא במצב לצאת מהבית, או שהבן זוג נהדר, והן לא יודעות אם הוא יוכל לצאת מצו 8, לתת דגימת זרע או לא, או אפשר להקפיא זרע כמובן מראש, אבל הכל הרבה יותר באמת מורכב. כמובן שיש גם להבדיל בין נשים שמקפיאות ביציות, לבין נשים ב-IVF שרוצות להרות, וההשפעה של הגיל על העניין הזה, זה דברים יותר רפואיים שכדאי להתייעץ כל אחת עם רופא שלה. תיאורטית בהקפאת ביציות אפשר אולי יותר בגילאים מסוימים לשקול את מימד הזמן, אבל שוב זה נורא תלוי גיל. אבל כן, מקבלים סך הכל מטופלות חדשות, בדקתי גם ביחידה בראשון לציון, יש נכון מספר יותר מוגבל של טיפולים שאפשר לעשות בעקבות אירועים אחרים, אבל עובדים כרגיל, ואני ככה שמחה לדווח מהשטח אם יש מישהו שזה מרגיע אותה. רק להוסיף שכמובן אם מישהי זקוקה פה לייעוץ רגשי, איזשהו ליווי נפשי, מתקיימות גם טיפולים פרטניים, מתקיימים ביחידות ה-IVF, לכל יחידה אמורה להיות עובדת סוציאלית או פסיכולוגית, וגם קבוצות תמיכה. אני אישית מתחילה ביום רביעי הקרוב, קבוצת תמיכה בזום, אז הדברים גם בהיבט הזה מתנהלים כרגיל עד כמה שניתן. אז תודה, ונעבור לשאלות. יש לנו כבר איזה כמה שאלות פה, אז אני אתחיל משתיים שהתקבלו עכשיו. השאלה הראשונה, האם דחיית טיפולים ב3 חודשים בגיל 41 היא קריטית, כי הבעל במילואים? שוב, בגלל שקצת עניתי על זה לפני רגע, אז בהחלט יש לנו נתונים שאומרים שלא. כלומר, גם נשים בגיל הזה, כן יש ירידה בפריון, ויש הבדל בין 41 ל-43, אבל ברמה של חודשים בודדים, יש לנו בהחלט נתונים שמראים שאין הבדל, כך שאני לא חושב שמישהי גם בגיל הזה, אם תדחה בחודשיים 3, זה ישנה את התוצאות. אוקיי, יש פה עוד שאלה שהגיעה עכשיו. אני אחרי 3 סבבים ונכנסתי להתקף חרדה, הרופא המליץ על שאיבה והקפאה, האם זה משפיע על איכות הביציות? כלומר הסטרס, האם הוא משפיע על איכות הביציות? מי עונה על זה? יהיה לה הכי טוב שתפני את השאלות, אחר אז כך תמר, אני חושבת שתמר כולנו נביט תוכל עלייך. בעיניי. את במיוט, תמר. כן, המעבדה לא יודעת לזהות ביציות שהן בסטרס, ואין לנו תשובה חד משמעית על זה. וכמובן שאישה שמקפיאה ביציות, אז את התוצאות של ההקפאה הזאת היא תוכל לראות רק כאשר היא תפשיר אותן, וזה
אני לא חושבת שיש לנו תוצאות של זה כדי להגיד. נכון. אנחנו לא עשינו אף פעם מחקר על ביציות בסטרס, אנחנו עשינו מחקרים על ביציות בכל מיני מחלות, נכון. אבל ביציות בסטרס אני לא חושבת שיש מחקר כזה שנתקלתי בו אי פעם. אבל אני חושבת שאביב יכול לעזור במניעה של הסטרס, ולפחות ממה שאני למדתי בלימודי תזונה, זה רצוי שכל אישה עכשיו, כי כולנו בסטרס, לא יעזור איזה, אז לפחות לקחת ויטמין בי קומפלקס. אז בואו רגע נחדד את זה, נעשה קצת שאלה אחרת, כי אנשים שנמצאים בתוך התהליך של שאיבה והקפאה, האם אפשר להפחית את עוצמת החרדה והסטרס? אז אביב ושרון, אם יש לכם איזה שהם טיפים פה. ערב טוב, שמח להיות פה, תודה על ההזמנה. זה נושא באמת מאוד רחב, יש בו הרבה היבטים, אני אנסה להדגיש אולי איזה שתי נקודות שנראות לי עקרוניות. אחד זה באמת, קודם כל לדעת שעוצמת הסטרס והחרדה בתקופה הזאת היא מותאמת למה שקורה, זאת אומרת אם מישהי לא חווה סטרס אז אנחנו יותר מודאגים, זאת אומרת זה שכולנו כרגע נמצאים ברמות כאלה או אחרות של סטרס, חרדה, חוסר אונים, חוסר ודאות, זה דבר שהוא נכון ומותאם לתקופה הבאמת יוצאת דופן הזאת. אני חושב שקודם כל מילת המפתח היא עוצמה. אני חושב שכל אחד צריך לבדוק עם עצמו מה עוצמת התחושות. העוצמה נעה בספקטרום מאוד מאוד רחב, מהפרעה קלה ועד באמת מצב שזה הופך את כל העולם ונהיה איזשהו מצב של חוסר תפקוד וסבל נוראי. והעוצמה של ההתייחסות והטיפול היא לפי באמת עוצמת הסימפטומים או עוצמת ההרגשה, ופה באמת יש טווח מאוד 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 גדול בין תרופות שינה, תרופות פסיכיאטריות שיש להם מקום וחשיבות במצבים באמת שהעוצמות מאוד חזקות, וטכניקות שהן הרבה יותר טבעיות, גם שרון בטח תדבר השפעת תזונה, ויש לנו הרבה מאוד כלים כדי, ומה שרונה מכירה בטכניקות של הפסיכולוגיה, יש הרבה מאוד כלים כדי לעשות מה שנקרא stress management. ואולי נקודה אחת שאני רק אגיד, שגם חשוב להגיד שאין דרך אחת. זאת אומרת, כל אחת וכל אחד יש את הדרכים שלו או שלה, זה לא שיש דרך אחת נכונה או אחת לא נכונה, וחלק מהעניין זה להתאים את השיטה של הסטרס מנג'מנט לכל אחד מאיתנו, ויש מישהו שקריאת ספר או טיול בפארק, או יש מישהי שיכול לעשות קיטבוקסינג. זה מאוד תלוי במבנה, במה עובד וכולי, אז זה איזושהי ככה אמירה כללית, לפני שאולי נצלול יותר מאוחר לטכניקות יותר פרטניות. אני באמת אצטרף קצת לאביב ויגיד מהמבט, מהכיוון שלנו, של התזונה, שאנחנו רואים ללא קשר לטיפולי פוריות, שבתקופות של סטרס התזונה משתנה. יש אנשים שמדווחים שיש להם גוש בגרון והם לא מצליחים לאכול כלום, ואז באמת אנחנו רואים גם ירידה במשקל, ומצד שני יש את האנשים האחרים שאוכלים כל הזמן, מתוך מקום של רגע אכילה רגשית או להירגע. שני המצבים האלה נובעים בעצם משינויים הורמונליים שמתרחשים בגלל הסטרס, דופמינים שמופרשים או לא מופרשים וכל מה שקורה, ובאמת לכל מצב כזה צריכים להתאים תזונה אחרת. אם מדובר על אנשים שהם ממש מרגישים מחנק בגרון והם לא יכולים לאכול, אז אנחנו כן ממליצים על תזונה שהיא טיפה יותר נוזלית, יותר יוגורטים, ארטיקים, דברים כאלה. ומצד שני יש את האכילה הבולמוסית שהיא גם לא מוסיפה לסטרס ולרוגע, אז כן יש מקום לנסות ולאכול יותר מסודר, כן להוסיף פחמימות מורכבות לתזונה כמו לחם מלא, אורז מלא. מזונות כאלה מעלים חומר במוח שנקרא סרטונין שהוא מרגיע בפני עצמו, לא לפתוח מרווחים מאוד גדולים בין הארוחות,
בשביל באמת לשמור על רמת גלוקוז תקינה ברמות סרטונין מאוזנות. פירות, ירקות, יש בהם שפע של ויטמינים ומינרלים שגם הם בפני עצמם מרגיעים, וכן לקחת תוספי תזונה כהכנה להיריון, כמו חומצה פולית שמשפחת הוויטמיני B, או פרנטל שמכיל כבר בתוכו את כל הוויטמיני B, באמת כמו שנאמר קודם. ומה לגבי, יש פה עוד שאלה, מה לגבי מצב כבר של הריון? האם סטרס או חרדה יכולה לפגוע במהלך תקין של הריון, פרופסור שיף? הייתי במיוט, סליחה. כן, אז תודה רבה באמת על הארגון למופת שלכם ושהזמנתם אותי. יש לא מעט נתונים, ולצערנו, אני לא מדבר עכשיו על סטרס אקוטי של כמה שעות או יום, אבל בסטרס כרוני, שזה מה שלצערי אנחנו כנראה נכנסים כאומה וכחברה לתוך פאזה כזאת, זאת אומרת סטרס שנמשך במשכי זמן של שבועות וכדומה, כתוצאה מתהליכים מאוד מורכבים, קטסטרופות כמו רעידות אדמה, נזקים מסיביים, אירועי טרור מסיביים, מלחמות, דברים האלה בדרך כלל, ובוודאי שגם במצב שלנו עלולים להימשך במשך תקופה ממושכת, ותקופה ממושכת של סטרס משמעותי כזה, נמצאו לא מעט עדויות שקשורות לאפקטים על הריון. אני חושב שאחד הדברים המרכזיים שיש לגביהם די הסכמה זה שיש כנראה עלייה בשכיחות של לידות מוקדמות. יש סימני שאלה על דברים נוספים, יש איזושהי נטייה לחשוב שיכול להיות שיש קבוצה יותר גדולה שמפתחת כתוצאה ממצבי סטרס מטבע הדברים, בעיקר בגלל המערכת ההורמונלית והמערכת העצבית האוטונומית, נטיית יתר ליתר לחץ דם, עד כמה זה משפיע על תוצאים של הריון, על זה יש קצת ויכוחים, אבל אין ספק שצריכה להיות תשומת לב, בעיקר בדגש של האפשרות של לידות יותר מוקדמות. זה דבר שיש עליו די הסכמה כאופציה לפוטנציאל אפקט. כיוון שאנחנו עוסקים בפריון למען הריון, ואנחנו כמובן שמצפים שאחוז לא מבוטל, או אחוז משמעותי מהמטופלות שלנו בתחום הפריון תהרנה, אז אני חושב שהדגש זה מה שהזכיר אביב, הוא דגש מאוד מאוד מרכזי להבין את העוצמות, כי כשזה מתחיל לעבור גבולות מסוימים של עוצמה שגורמת או מלווה בהפרעה תפקודית או ממש התקפים חרדתיים משמעותיים, והפתולוגיה הופכת להיות משמעותית, אז מוכרחים לקבל עצה של איש מקצוע, לא רק ברמה הטיפולית, אלא גם בשאלה המאוד מאוד ממוקדת, אם באמת יש היגיון, וזה גם כמובן תלוי בגילה של האישה, אבל לא כל הנשים הם בגילאי 41 או 42 וצפונה, יש גם הרבה נשים שמטופלות בגילאים יותר צעירים, האם באמת העוצמה היא כזאת שכדאי לשקול להימנע מהיריון, ויש כמובן אפשרות לנהל את טיפולי הפריון מסיבות כאלה ואחרות, שלא ניתן אולי לנהל אותם בטיימינג אחר, ולהקפיא עוברים. יכולות ההקפאה וההישגים אחר כך מבחינת הגעה להריונות הם בהחלט גבוהים מאוד בעשור האחרון, ובטח במעבדות טובות. לכן השם המשחק הוא באמת עוצמה. סטרס כרוני ישפיע על כולנו, בטח במדינה החבוטה שלנו היום. אז כל עוד זה בעוצמות סבירות, לא מלווה במצבים שהם ממש פתולוגיים שמפריעים לתפקוד בצורה משמעותית, בסדר, אבל כל אחד צריך להיות עם עצמו ועם בני משפחתו ועם הרופא שלו, בנקודת אבחון טובה, האם אנחנו עוברים לעוצמות כאלה שחייבים לקבל באמת חוות דעת מקצועית, כי יש גם היגיון כשהעוצמות האלה ישנם, לחשוב על עצירת התהליך, זאת אומרת, או הקפאה, כמובן שאפשר לעכב את טיפולי הפריון כמו שהוזכר קודם, ברמה של חודשים בודדים. אבל גם קיימת האפשרות לשקול את היכולת להמשיך טיפולי פריון, ולהירות בשלב יותר מאוחר. אז אני אמשיך רגע כאן את השאלה, יש כאן כמה שאלות לגבי האם אפשר לטוס מיד אחרי החזרה או בהיריון צעיר. אני מוכן לענות על זה פשוט מניסיון של דיילות, יש לנו הרבה, לא הרבה, יש לנו מטופלות שהמקצוע שלהם זה להיות דיילת אוויר, ואנחנו יודעים שהן ממשיכות לטוס עד שבוע, אפילו 20, אפילו 24,
ולמרות שכן נצפו שם קצת יותר הפלות, זה לא נצפה כזה הבדל, וגם הבעיה נקשרה לא לטיסות, אלא לזה שהן ערות הרבה בלילות, כי רואים גם יותר הפלות אצל אחיות ורופאות שעובדות בלילה. אז בתכלס אני לא חושב שיש בעיה לטוס, כיוון שעד היום מחקרים לא מוצאים קשר בין הטיסה לעצמה, מוצאים קשר בין עבודה בתורנויות וערה הרבה לילות במשך השבוע, אז זה בעיה, אבל אין בעיה לטוס. אוקיי, עכשיו אביב, האם ביקור... כשיש כלב? אביב, האם ביקור מוכח כמסייע להצלחה בכניסה להיריון, והאם יש מחקרים בנושא? אז קודם כל, יש מחקרים שתומכים בביקור ב-IVF. כמובן אפשר לקחת את כל אוכלוסיית הנשים וכל הגילאים וכל הרקעים, ואנחנו לא יכולים להגיד משהו כללי, למרות שיש גם איזשהם מחקרי על שבדקו את זה, וגם פה הראו תגובה חיובית. אני חושב שבאופן ספציפי ראו השפעה של, במחקרים ראו השפעה חיובית של ביקור גם לשלב ההשתרשות, גם במצבים למשל כמו אנדומטריוזיס, ששם יש השפעה מיטיבה גם על אנדומטריוזיס עצמו, על מצב דלקתי, כאבים וכולי, וגם מחקרים מסוימים שיראו גם על שחלות פוליציסטיות והסדרת המחזור על רקע שחלות פוליציסטיות. יש אגב מחקרים קטנים יותר, אבל מאוד מאוד מעניינים, באיכות מאוד טובה, שדיברו על השפעה של צמחי מרפא למשל, על רזרבה שחלתית נמוכה. זה מחקרים שוב נמוכים, אבל המתודולוגיה מאוד גבוהה, ומבחינת הרפואה הסינית מה שנבדק שם הוא מאוד איכותי. אז בגדול אי אפשר לדבר על כלל אנשים וכלל הגילאים וכלל המצבים, אבל בדברים מסוימים אנחנו גם רואים השפעה קלינית וגם יש גיבוי של מחקר. יש כאן כמה שאלות סביב עישון. הרבה בוחרות, חלקן בהיריון צעיר, חלקן תוך כדי טיפולים שחוזרות או בוחרות לעשן עכשיו, שוב, בתור אמצעי להפגה של חרדה. אז כן, אז השאלה היא מה עושים עם עישון וטיפולים, בעישון וטיפולים. אז פרופסור זיידמן, אתה יכול לענות על זה? אתה במיוט. יש לנו מחקרים שמראים שעישון פוגע בפריון ובהשתרשות של עוברים. למעשה בארצות הברית, איפה שהם מאוד רגישים לשיעורי ההצלחה שלהם, כי זה פתוח ומפורסם, הרבה מרכזים טובים פשוט לא מטפלים בנשים שמעשנות, מעריכים שזה מוריד בערך בשליש את הסיכוי להצליח, וגם מקדים באיזה שנתיים את גיל המעבר. ככה שבגדול מאוד מומלץ לו לעשן. שוב, אם אישה במילא עושה הפסקה בטיפולים, ובאותו חודש-חודשיים מעשנת קצת יותר, בטח אי אפשר לעודד אותה, אבל כנראה שזה לא אסון. אני חושב שדווקא תקופות כאלה של חרדה יכולים להיות הזדמנות לשינוי אורח חיים בכיוון פוזיטיבי, כן? אם עד עכשיו לא היה לך זמן לעשות הליכה כל יום בפארק, אז עכשיו עובדים הרבה פחות שעות, וזה ההזדמנות. כלומר, מצב לחץ בהחלט מוביל לאיזה שתהפוכות בחיי היום-יום, כולנו קמים בשעה מאוחרת יותר או מוקדמת יותר, ורואים יותר או פחות טלוויזיה. זו ההזדמנות לבוא ולהגיד, אם אני כבר עושה שינוי, אני אעשה שינוי חיובי, אני אשנה את התזונה שלי בצורה טובה, אני אעלה את הפעילות הגופנית, ואני אמצא תחליפים לעישון, ככה שלא ניתן לעודד עישון. אני חושב שיש דרכים אחרות, הרבה יותר בריאות, להוריד לחץ, ואני מקווה קולגות פה בפורום ידברו עליהם. ומה לגבי עישון במהלך הריון צעיר, פרופסור שיף? לא, חבר'ה, אין קיצורי דרך, עישון לא טוב, נקודה. אולי הדבר היחידי שיש עליו נתונים מאוד מעניינים, שאף אחד לא ייקח את זה למקום לא נכון, זה שעישון קשור דווקא לירידה בשכיחות של רעלת הריון, אבל מעבר לזה, לעישון יש אפקטים שליליים, יש על זה לא מעט נתונים, גם בתקופה שהוזכרה על ידי פרופסור זיידמן, יש גם לא מעט נשים ששואלות לא רק על עישון של טבק, אלא גם עישון של דברים אחרים, של
קנאביס וכדומה. צריך לקחת בחשבון שגם יש אפקט של עישון לגבי הגברים בתקופת הפריון. באופן עקרוני, אנחנו כמובן לא בעד, כן? זה ברור. האפקטים הם שליליים, ואני מצטרף מאוד למה שאמר דני. אני חושב עוד פעם, ברגע שאנחנו מבינים כולנו, ואני חושב שכולנו מבינים שאנחנו נכנסים לתקופה שהיא תקופה שצפויה להיות כרונית, זה בדיוק ההזדמנות שאנחנו כולנו נעבור לטפל יותר בעצמנו. יש פה מספיק מומחים שיכולים להוסיף איך, אבל אין ספק שחלק גדול מאוד בתשומת הלב צריכה להיות איך לטפל בעצמנו, כי הפתרון לזרום לדברים שהם פחות אידיאליים, כמו עישון, בוודאי שאלכוהול שהוא אסור לחלוטין בהיריון, הם דברים שצריך להימנע מהם, נקודה, ואנחנו צריכים לשים את הדגש המרכזי, גם בעזרת עצות של אנשים בתחומים השונים של השיטות להורדת לחץ ולטפל בבריאות העצמית שלנו, צריך לשים על זה דגש מאוד גדול, קל וחומר עם האישה שנמצאת בתחילתו של הריון. אחרת אנחנו כמובן ניכנס למסלולים לא טובים, וזה דורש השקעה, זה ברור שזה דורש השקעה, קל לומר וקשה לעשות, אבל זה גם דורש מודעות. אם יש את המודעות, ואם כולנו מבינים שזה צפוי להיות ארוך וממושך, וכל אחד צריך באמת להשקיע בטיפול בעצמו, ואם הוא צריך עזרה באיך לכוון את זה, אז קדימה, יש הרבה אנשים שמקצועיים בזה וגם מוכנים לעזור. אני רק עושה פה דקה עצירה להגיד שיש אזעקות, או היו הרגע אזעקות בתל אביב ובשפלה, אז אנחנו מקליטים פה את הכל, אז אם איזושהי סיבה אנשים צריכים להתנתק, אז הכל ממשיך ומוקלט, ונוכל אחר כך לשלוח לכם, אז לא לדאוג. טוב, יש פה עכשיו הרבה מאוד שאלות על האם יש איזשהם תוספי תזונה שאפשר לקחת בשביל להעלות את סיכויי ההצלחה בטיפולי IVF. באופן כללי, אני חושבת שאפשר פה מענה הוליסטי, נתחיל משרון ואחר כך פרופסור זיידמן או פרופסור שיף יענו על זה. אז קודם כל אני אגיד כהכנה להיריון, אז מומלץ לקחת את התוספים שמשרד הבריאות ממליץ עליהם, שזה חומצה פולית במינון של 800 מיקרוגרם, מומלץ ויטמין D, מומלץ יוד במינון של 150 עד 250 מיקרוגרם, ויטמין D, יוד, חומצה פולית, אומגה 3 לא בשלב של ההכנה אלא בזמן ההיריון. יש כמה מחקרים שמדברים על תוספת של Q10, אבל מעבר לכך מומלץ לא רק ליטול את התוספים עצמם, אלא כן לעבור לתזונה שהיא מבוססת יותר צומח, יותר פירות, יותר ירקות, פחות מזון מתועש, פחות סוכרים, פחות בשר מעובד, יותר מזונות שהם צמחיים כמו קטניות וכו', שזה גם עוזר מאוד בטיפולי פוריות. דני או אייל, אתם רוצים להוסיף פה משהו? אפשר להוסיף לזה הרבה תוספי מזון פשוט לא מזיקים, אז לכן קשה לדבר נגדם. אנטי-אוקסידנטים שנים ניסו לתת, אני חושב הם לא מזיקים, אז אני חושב שכל אחד שוכב, אני בכלל לא בעד תוספים מבית מרקחת, אלא אם תאכלו רימונים, או כמעט כל מיץ סגול אדום שהוא סלק, שמכיל אנטי-אוקסידנטים, למרות שאין הוכחה שזה עושה המון לרירית, ברור שזה בריא, אז בטח אתם לא מזיקים. דווקא ההוכחות הכי טובות יש לגברים, גברים למשל מעשנים או שישנו, הלקיחה של אנטי-אוקסידנטים כמו ויטמין E ואולי אפילו ויטמין C בהחלט מועילים. יצאו כמה עבודות דווקא לאחרונה לגבי חומצות שומן אומגה 3, הרבה מטיפים לתת אותם בהיריון, שפתחו את המוח, אז דווקא יצאו כמה עבודות בקשר לפריון שהראו תועלת, מחקרים לא רעים. בדרך כלל הבעיה שלנו שבתחום הזה נותנים ל30 נשים משהו, ואז אומרים שזה נבדק, רמת המחקרים לא טובה. המון נשים לוקחות CoQ10 שהוכח באיזשהו מודל עכברים, שאולי זה מועיל, לא מצאנו הוכחות טובות
בבני אדם. כנראה שהבעיה היא שקשה להחדיר את ה-CoQ10 שאמור לשפר את יצירת האנרגיה על ידי המיטוכונדריות בביציות, קשה לשכנע ביצית שעמדה 40 שנה בשחלה שתקלוט המון CoQ10. אז גם אם אישה לוקחת את זה דרך הפה, אם זה יגיע לביצית, התשובה היא כנראה לא, אבל שוב, לא מזיק לקחת CoQ10, אז מי שמרגישה צורך לקחת תוסף, בהחלט יכולה לנסות. גם DHEA, שהוא תוסף שאנחנו בדרך כלל ממליצים לנשים עם רזרבה שחלתית נמוכה, לא הצליחו עד היום לעשות מחקרים טובים בתחום. נשים בדרך כלל לא כל כך אוהבות לקחת פלצבו שנה בשביל להוכיח אם זה יעיל או לא, אבל שוב, אין פה נזק, שמי שרוצה לעשות לקחת תוסף טוב. ובאמת מי שעושה הפסקה כמה חודשים, אני בהחלט ממליץ לגשת לתזונאית קודם כל, לאכול בריא, זה הכי חשוב. המחשבה שאני אקח 2 כדורים ואני אמשיך לאכול דיאטה של פיצה ופסטה, זה לא תמיד פותר את הבעיות. אז אולי שרון רוצה להרחיב, כי היא מבינה לא, אני מסכימה איתך לגמרי, שבאמת באמת המחקרים על התוספים הם לא מאוד גדולים, כמו שאמרת אפשר לקחת, הרבה פעמים זה נותן איזשהו אפקט, כמו שאמרת באמת נוגדי חמצון, אבל אפשר לקבל אותם מהתזונה, בעיקר את הוויטמין C שמפלפל אדום ומירקות, אז אפשר לשלב את זה, וזה באמת משתלב עם הדיאטה הצמחית שאמרתי, רק שלא ישתמע מכך שמישהי קרניבורית צריכה עכשיו להפוך להיות טבעונית, זאת לא הכוונה. אבל כן תשלבו יותר ירקות, יותר פירות, יותר דברים פחות מעובדים, זה עושה ככה יותר מעלה את הרמות של הוויטמינים והמינרלים בגוף, של הדברים החיוניים, ולכן זה יכול לעזור. יש כאן שאלה מעניינת על השפעה של לחץ על רירית הרחם. פרופסור שיף, רוצה לענות על זה? אני לא מכיר נתונים, אני לא ראיתי אף פעם שהם נתונים שמדדו לחץ, מעבר לקושי הספציפי למדוד לחץ, אבל שהוא באמת איזשהו אפקט. אתה מכיר, דני? יש טענה תיאורטית במידה רבה שווזוקונסטריקציה, כבר יצירות של כלי הדם שמוכילים לרחם, עלול להיות סיבה לרירית דקה. לא על היפותזה, יש לה כל הזמן איזה טונוס. נעשו קצת עבודות בשנים האחרונות שבכלל בתחום האולטרסאונד, שהם ניסו לבדוק את הזרימות על היוטרין ארטרי וכולי, אבל ואז גם ניסו לתת כל מיני חומרים כמו חוסמי סידן, כמו הדלת, בניסיון לשפר את זרימת הדם. הבעיה שזה בדרך כלל מדידות על מדגמים מאוד מאוד קטנים, וכמו שאתה אמרת ואתה צודק, קשה מאוד למדוד לחץ. הרי לא ייקחו אישה, ישימו אותה בעזה במשך חודשיים, וימדדו את הרירית שלה, ואז יחלצו אותה לקוסטה ריקה וימדדו שוב. אז קשה מאוד לעשות באמת כאלה מחקרים, וזה די תיאורטי. כלומר, מי שתחפש באינטרנט תמצא את הטענה, אבל לא תמצא הוכחות לנושא, כי אני גם לא יודע איך עושים כזה מחקר, ככה שמאוד קשה להעריך. אז אפשר להגיד באופן כללי, כן, אם עכשיו בלחץ יהיה לה יותר רמות אדרנל גבוהות, וזה יגרום לווזוקונסטריקציה, אבל זה נורא פילוסופי, ואני גם לא חושב שאף בן אדם הוא 24 שעות בלחץ. אני רוצה, אם אפשר לגבי זה, להתחבר למה שפרופסור זיידמן אמר. קודם כל, יש ברפואה הסינית מושג שנקרא שיפור זרימת דם, וצריך להבין שמערכת המושגים היא שונה, זאת אומרת, זה לא מדובר על בעיות של קרישיות דם, או מדובר ברוב המקרים באמת אולי על השפעה של סטרס וכולי. אין הרבה מחקרים, יש מחקרים קטנים מאוד שהראו שדיקור משפר זרימת דם ברחם ובשחלות, אבל זה מחקרים מאוד מאוד קטנים. אבל כן יכול להגיד שנשים שמבחינת מערכת המושגים של הרפואה הסינית סובלות מאיזשהו עניין עם זרימת דם, הרבה פעמים השילוב של הרפואה הסינית בתוך טיפול אצלהם, אם יש להם באמת רירית דקה, יכול לעשות אפקט מאוד חיובי, מכיוון שהטיפול התרופתי הוא בדרך כלל מתרכז במתן של אסטרוגן, ופחות מתייחס לנושא הזה. שוב, עם כל ההסתייגויות של השינוי במערכת המושגים של מה זה אומר בעיית זרימת דם, אבל אם יש מרכיב כזה, אז שווה לשלב או טיפול דיקור מנואלי, צמחי מרפא או משהו כזה, כדי בעצם להתייחס לזה ברירית. אני גם ככה אשמח להוסיף, אפרופו נושא הסטרס הכל כך מדובר, מאחר
המחקרים הרפואיים או הפסיכופיזיולוגיים הם מאוד, כמו שפרופסור זיידמן ופרופסור שיף ככה ציינו, מורכבים להוכחה, יש לכאן ויש לשם. בגישות עכשוויות, בפסיכותרפיה התנהגותית קוגניטיבית, אנחנו בעצם מדברים היום על קבלה של הסטרס, בטח במצב של היום, אבל גם לפני המלחמה. אנחנו לא יכולים לא להיות בסטרס בטיפולי פוריות, יש איזושהי הנחת בסיס כזו, מיותר מפחות, ואנחנו מדברים באמת על ניהול הסטרס, מה זה אומר? יש כל מיני שיטות של באמת הרפיה ונשימות, ודיבור על מערכת תמיכה, ותמיכה בטיפול בקבלת החלטות של נשים וזוגות שעוברים טיפולי פוריות. הרבה מאוד התארגנות, זאת אומרת, לא יודעת, אישה שגרה רחוק וחוששת להיתקע בהזעקה בדרך, האם יש לה, לא יודעת, משפחה, חברות במרכז, האם היא יכולה לעשות את הבדיקות בקופה ליד הבית, יש הרבה מאוד אסטרטגיות שאפשר בדרכים בעצם אחרות, שהן שוב התנהגותיות וקוגניטיביות, להתארגן לקראת הטיפול אם מישהי מעוניינת. אם זה מאוד פתולוגי, והיא סובלת מהפרעת חרדה קשה, והיא ממש בחוסר תפקוד, והיא יכולה לדמיין שיציאה מהבית או הטיפול הבא, יגרום לה לאיזושהי קריסה או נסיגה נפשית או הידרדרות, אז ודאי שכדאי לשקול עם עצמה ועם הרופא או הרופאה שלה לעשות הפסקה. אבל באמת זה כל אחת צריכה להחליט עם עצמה, ואפשר בהחלט להתייעץ גם עם גורמי התמיכה שלכם, משפחה, חברות, וגם עם אנשי מקצוע. ביחידות זה ללא עלות, תשתמשו בזה. יש כאן הרבה שאלות על איכות עוברים ואיכות ביציות, איך נקבעים איכות עוברים, שאלות שהן סביב מעבדה, יש כאן הרבה שאלות שחוזרות על עצמן, מה קורה אם ביום השאיבה אי אפשר בן הזוג במילואים ולא יכול לתת זרע, אז אני מציעה שתמר ומיכל בואו נעשה איזה כמה דקות של כזה, איך מאבחנים עוברים, מה קורה במעבדה, איך מקפיאים זרע, איך מקפיאים ביציות, מה קורה אם באמת צריך להקפיא ביציות, איך עושים את זה, אז בואו תנו לנו ככה קצת מהניסיון שלכם ומהתובנות שלכם. אוקיי, אז הטכנולוגיה קיימת, להקפיא זרע, להקפיא ביציות, להקפיא עוברים, להקפיא בלסטוציסטים, בכל שלב בטיפול בעצם המעבדה יכולה לסייע. כן, אני רואה שיש פה שאלות על מה אחוז העוברים התקינים שמגיעים ליום 5 תקינים בגיל 43. אז כמו שכולנו יודעים שככל שהגיל עולה, אחוז העוברים שהם תקינים גנטית יורד. אז אפילו שאומרים שהעוברים יפים, שהם נראים טוב, זה עדיין לא, אין לנו את הפנס הזה של הגנטיקה להגיד שהם גם תקינים. סביר להניח שעצם זה שיש כישלונות חוזרים, זה נעוץ בזה שגנטית העוברים הם לא תקינים. כמובן כפוף לזה שהרירית היא בסדר והשראת הביוץ היא בסדר והכל בסדר. וגם מישהי שאלה מתי להתייאש כאילו בגיל 43, אז זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, כי יש נשים שהן באמת לא מתייאשות והן מצליחות. אנחנו מכירים גם מקרים של גיל 45, ובאופן אישי אפילו אני מכירה עכשיו בת 48, זה באמת מאורע מאוד מאוד נדיר, אבל אנחנו מבחינתנו כאן בישראל, בגלל שיש מימון לטיפולים, אז אנחנו בעצם לא כל כך אומרים מתי להפסיק, זה מאוד אישי. מיכל, את במיוט. סליחה, אחת השאלות גם הייתה שמתוך 24 ביציות לפציינטית היו רק 5 בלסטוציסטים. אז השאלה היא כמה ביציות היו בוגרות, כמה עוברים היו, ומתוכם כמה בלסטוציסטים נוצרו. זה להגיד שנוצרו רק 5 בלסטוציסטים מתוך X ביציות, זה חסר לנו הרבה חומר להגיד אם זה תקין או לא תקין. באופן עקרוני גם מתי להתייאש, זו שאלה מאוד מורכבת, כי
אני זוכרת שבאחת המעבדות שעבדתי בה, אמרו לפציינטית, אחרי 6 החזרות לא הצלחת, תלכי ליחידה אחרת, תלכי לרופא אחר, תחליפי, אולי יש להם רעיונות אחרים. אז צריך לחשוב על הרבה דברים בעניין הזה לפני שמתייאשים, או באמת בגיל 43, אם היו הרבה החזרות ולא היה הריון, אולי באמת צריך לחשוב על תרומת ביצית, ולראות אולי יהיה הריון עם תרומת ביצית, כי לפעמים גם בגיל יותר צעיר יש הרבה החזרות ואין הריונות, ובתרומת ביצית יש הריון, אז צריך לחשוב בצורה יותר רחבה. טוב, אז פה נעשה עוד 3 שאלות ואנחנו מתקרבים לסיום. אז לא דיברנו בכלל על איכות הזרע, האם סטרס או חרדה יכולים להשפיע על איכות הזרע. אז מי שרוצה לענות על זה, פרופסור זיידמן או תמר או מיכל או פרופסור שיף, מה לגבי איכות זרע? שוב, אני לא יודע בדיוק למה השאלה מתכוונת, אבל באופן כללי, במצבי לחץ יש גברים שאפילו מתקשים לתת זרע בזמן, וגם במצבים יומיומיים, לאו דווקא עם מלחמה, ולכן מי שחושב שיכול להיות או קושי טכני, הבעל יהיה בעבודה, יהיה במילואים, תמיד אפשר להקפיא מנת זרע, אפילו לא משתמשים בו בסופו של דבר, כי כגיבוי זה מוריד הרבה פעמים את הלחץ, הרבה דברים שצריכים לתת זרע מעכשיו לעכשיו, בעצם הידיעה שיש להם גיבוי הופכת את הביצוע לפשוט יותר, כמובן שאפשר תמיד לתת את הזרע בבית. שוב, מאחר וזרע נוצר במשך 70 יום בערך, אז ברור שהמון דברים משפיעים על איכות הזרע במשך ה-70 יום האלה, ולאו דווקא זה שורה החדשות האלה, ככה מאחר אנחנו יודעים להתמודד גם עם איכות זרע מאוד מאוד נמוכה בטיפולי הפריה, אז זה בדרך כלל נושא שיותר מטריד אותנו שייתן זרע מאשר מה איכות הזרע. יכולים גם להסתדר היום עם תי זרע בודדים, ככה אז למרות שאני כן רואים השפעה של לחץ על איכות זרע, שוב, מאחר וזה כל כך מרובה משתנים, קשה לבודד את זה. רונה, קצת שאלות לוגיסטיות חשובות מאוד. מה קורה אם יש הזעקה בתוך כדי שאיבת ביציות, תוך כדי החזרת עוברים? יש פה גם שאלות פה, גם קיבלנו מראש שאלות, אנשים באמת פוחדים להתחיל את התהליך בגלל הסיטואציה הזאת. אז אני יודעת שאת יודעת על הסוט על המטופלות. את במיוט. אני אנסה לענות מההיכרות שלי עם השטח, שזה בעיקר הסוט הרמת החייל, אבל אני גילוי נאות, אינני ממונת ביטחון של אף מוסד באופן רשמי. אבל זה כן משהו שעשוי בהחלט להשפיע על הסטרס. ברמת החייל, בכל קומה יש כמובן חלל מוגן, אם כי לא כל חדרי הניתוח, תלוי איפה עושים את זה. אני יודעת שכן יש נוהל שבו, אם זה בזמן שאיבה והרדמה, מפנים את המטופלת יחד עם הצוות לחלל מוגן. לגבי יחידות אחרות אני פחות יודעת, אני מניחה שיש יחידות שפחות ממוגנות ויותר, כל אחד צריכה לשאול את הרופאה, אפשר גם את המזכירות ואת הצוותים. אני עובדת רגיל מאז המלחמה באסותא רמת החייל כל יום, והיו אזעקות וכמובן התפנינו כפי שהנוהל אומר, שומעים את האזעקות, יש גם מערכת כריזה, אבל שוב, לא תמיד זה מרגיע, כל אישה וכל זוג צריכים לעשות את ההחלטה שמתאימה להם, לנסות רגע לדמיין האם הפוגה או המשך טיפולים יטיבו עמם או לא. גם חשוב לי להעביר גם מסר שגם הפוגה והפסקה זה לאו דווקא תבוסה או איזושהי חוויית כישלון צריכה להיות בזמן של הפסקה, חודש, חודשיים, 3, זה משהו שאפשר להפיק בו גם הרבה מאוד החלטות, חשיבה, התבוננות על התהליך שאתם עוברות, בכל מיני היבטים. יש כל הזמן קבלת החלטות לעשות בתהליך הזה, גם נפשית, גם רפואית, גם של סגנון ואורח חיים, תזונה, כל הדברים שעולים פה,
שיש פה גם הרבה הזדמנויות לעצור, כמו שאנשים בנסיגה חוזרים לעשן או עם קשיי שינה וחרדות, הם גם כמו בקורונה, גם הרבה דברים טובים קורים להם, הם מתחילים פתאום לעשות ספורט ולא יודעת, לאכול יותר בריא ועושים גם דברים למען עצמם. ומה קורה? כן. רק להדגיש לגבי החששות, אז אם מדובר בהחזרות, זו פעולה קצרה, אז אין שום בעיה להחזיר את העובר לאינקובטור, ויש, שוב, לפחות במרכז הארץ, יש לנו איזה 1.5 דקות, שזה מספיק זמן לעבור לאזור ממוגן. לגבי החדרי ניתוח, ברוב המקומות דואגים שחדרי הניתוח, שם באמצע שאיבה אפשר להפסיק את הפעולה, אבל אי אפשר להעיר את האישה ב1.5 דקות, אז בדרך כלל זה נעשה בקומה בלי חלונות, שנמצאת לא בקומה העליונה וכולי, ובאזור ממוגן יחסית. בתחילת האירועים אפילו ירדנו לקומה 3 למשל באסותא, עכשיו חזרנו לקומה 5, אני צריך להדגיש שאין חלונות שם בחדר, וזה יחסית עכשיו מקום ממוגן, אבל באמת כמו שרונה אמרה, זה א' מאוד רצוי לשבת עם הרופא המטפל ולדון, להגיד, אני בלחץ, מה אתה מציע? יכול להיות שרופא יעודד אותך, יגיד, במילא רציתי שתקחי חודשיים איזה תוסף מזון או משהו כזה, ויגיד, זו הזדמנות מצוינת שהזרע ישתפר, כי בעלך ייקח ויטמין E 3 חודשים, ובהחלט רצוי להביע את החרדות. שוב, יש נשים שדווקא הרוטינה של הבדיקות מורידה להם את הלחץ כמקרות בבוקר ויודעות מה לעשות. אני חייב להגיד באופן אישי, ב3 שבועות האחרונים אני עדיין רואה מלא הריונות, כלומר לא התרשמתי שיש פחות הריונות, וגם נשים שבאו ובחרו ואמרו, אני בטוח לא בהיריון, כי אל תשאל אתמול איך הייתי בלחץ, הבטאות שלהם עולות מאוד יפה, ככה שאני גם יכול לומר בניסיון אישי שהרבה נשים שחשבו שהחרדה גמרה עליהם, זה ממש לא מה שקרה, ונקלטו, ויש בטות יפות, עוד לא עבר מספיק זמן שנעשה אולטרסאונדים, גם זה יבוא כנראה בקרוב, אבל שוב, אני נורא מסכים עם רונה, זה נורא אינדיבידואלי, אם את מרגישה בלחץ ולא מתאים לך, לא יקרה כלום, יש לנו זה גם נתונים, תחכי 2-3 חודשים, וכדאי לדסקס את זה, אולי כל מה שמפחיד אותך זה שהעוברים שלך ייפגעו, ויסבירו לך איך שומרים על העוברים, זה ירגיע אותך. צריך לדבר, כולנו בלחץ, וכולנו צריכים לדבר אחד עם השני, וההמלצה העיקרית שלי זה, אגב, למה שאנחנו עושים את הפורום הזה גם, כן, כדי לדבר, בצווי לחץ צריכים לדבר, יש אנשים שזה מעצבן אותם, ורוב אנשים זה מרגיע, ולכן אני מעודד לדבר. אז כן, לגמרי אז כן. אז שאלה אחרונה, אני מפנה לאביב, אנשים שלא מתרגלים מדיטציה באופן רגיל, ופתאום עכשיו מוצאים את עצמם כן רוצים לנסות לתרגל משהו לשינה יותר טובה, לרגע אחד לנשום יותר טוב, מה אתה ממליץ? ומיד אחר כך אני אגיד עוד כמה דברים. על הכיפק, אז אני רוצה להרגיע ולהגיד שלא חייבים לעשות מדיטציה. מדיטציה זה דרך מצוינת, יש לה, באמת היא עובדת בצורה מאוד טובה, אבל זה טכניקה שהיא לא פשוטה בכלל, דורשת תרגול, דורשת הבנה, וכל העניין באמת בסטרס מנג'מנט, כמו שגם רונה אמרה, זה לא דרך אחת, זה למצוא את הדרך שלך או של כל אחד מה עובד, ושוב, הרבה פעמים זה יכול להיות פעילות גופנית שהיא כמעט תמיד עוזרת, וגם בתוך פעילות גופנית יש דברים שהם יותר אקטיביים, יותר פחות אקטיביים. זה לא יכול להיות יוגה, זה יכול להיות הרמת משקולות, זה יכול להיות כל פעילות אומנותית, זה יכול להיות שיחה, זה יכול להיות קולנוע, זה יכול להיות באמת הרבה אופציות. מי שתרצה להיכנס למדיטציה זה תחום שהוא באמת נהדר, ואנחנו עשינו עכשיו איזשהו זום כזה בקליניקה שלימד איזשהם טכניקות בסיסיות, אבל לא בכוח, ממש לא הכרחי, כל אחד למצוא את הדרך שלה או שלו לנהל את הסטרס. אז תודה ענקית לכולם. יש המון שאלות שזורמות כל הזמן, אנחנו רוצים לענות לכולם. אז א', הפורום הזה הוא בשבילכם, הוא פתוח, אנחנו נעשה פגישה פעם בשבוע, ימי שני ב9, אבל תכתבו לנו שאלות, יש לכם, אתם יכולים לכתוב את האימייל,
פורום @aivf.co, יש לכם את זה פה למעלה, ואנחנו נדאג לענות. אני באופן אישי אפנה את כל השאלות שלכם לכל אחד מהמומחים פה, ונענה לכם ונשלח את זה. איך נשלח אני צריכה עוד לחשוב, אנחנו נעזר פה בצוות, אבל יהיה לכם את כל התשובות לכל השאלות, אני מבטיחה, גם מה שלא ענינו פה, ובכל מקרה אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא, אז אנחנו כאן. מה שמאוד מאוד חשוב לי להגיד, א', תודה גדולה וענקית לכל הפורום הנפלא הזה ולאנשים הנפלאים שהסכימו לבוא ולתת מזמנם, אז תודה גדולה וענקית, וגם להזכיר לכם לנו שבאמת אנחנו לא נותנים פה שום חוות דעת מקצועית, זה לא תחליף כמובן ללכת לרופא, זה באמת רק ייעוץ, וזהו זה. אז תודה גדולה וענקית לכולם, ותודה גם לכם, ואני מקווה לימים הרבה יותר שקטים ורגועים, ואנחנו נתראה שוב בשבוע הבא. ביי.